יד ימין, שם אני עובר. לא הבניין הראשון, אחריו יש עוד אחד כזה, בדיוק פה. אני כבר קרוב לכביש. ואז זהו. פה אני בא כל בוקר. לא משנה, קחי שמאלה, לא משנה. מכוניות מכביש 4. יש לו מפעל כבר, אני רואה את זה, אני מוצא. אני חולה על זה, מתוקות.